כשאני משחקת עם הילד שלי, אני חוזרת להיות ילדה. העבודה שלי היא לא בדיוק 9 עד 5. לא ממש משחק ילדים. сообщило Министерство торговли. מעולם לא תיארתי לעצמי שזה מה שאני אעשה בחיים. 大火未被控制，仍在继续燃烧。 פשוט פותחת דלתות. סבא שלי נהג לומר שהחיים הם מה שאתה עושה מהם. כל אחד מאיתנו עולם משלו, ניסיון משלו. את שלי רתמתי לטובת חלום. החברים שלי חושבים שאני בשיווק. אוסף מידע חיוני למדינת ישראל. תמיד אני יודעת שיש על מי לסמוך. תמיד אני יודע שיש מישהו לצידי. העולם משתנה וצריך כישורים מגוונים כדי לפעול. כל פעם הפיצוח מרגש אותי מחדש. למדתי על עצמי דברים שלא ידעתי. גם כשאני רחוק, התחושה שלי היא שאני לגמרי בשטח. למדתי על עצמי דברים שלא ידעתי. We hang antennas from inactive satellites in geostationary. הדמיון שלכם הוא המציאות שלי. אני יודע שאני נמצא במקום אני הנכון. יודעת שאני נמצאת במקום הנכון. זה העולם שלי. זאת השליחות שלי. אולי גם שלך.